אליי, להסתכל אליי, שלום דלי. טוב, מה נשמע? הכל בסדר, מה איתך? בסדר, איך השיעור שלו? בסדר, היה לבוחן, זה בסדר. חשבתי, את רוצה לעשות ארוחת שבת עם אנשים שיעור הזה? בטח. אוקיי, אז מי אנחנו רוצים להזמין? אפשר להזמין את החבר שלי יעקב? מה? אני לא מכירה אותו. אוקיי, מי עוד? אני רוצה להזמין ידידה שלי ג'ודי. בסדר? וגם את הידידה שלי יהובה. ואני רוצה להזמין את דיוויד ואת בדודה שלי. אני לא יכולה לחשוב עכשיו, אני אחליט מחר. טוב, את מי את רוצה להזמין? אני רוצה להזמין מייקל וגם בריין. שלום? אין אף אחת. יופי. אוקיי. אז יאללה. אני צריכה להתקשר על מישהו עצמי. מייקל. אין לו טלפון, אוקיי? אז בריין. אוקיי. שלום? היי. אתה רוצה לבוא לארוחה שלנו? השבוע הזה. טוב, אוקיי. אראה אותך. היי. וואי, איזה יום ארוך. וחם. טוב, ועכשיו אני צריכה להזמין אנשים לשבת. מי אני אזמין? בנימין. אבי, שוב אין לי קליטה. מה אני אעשה עם הטלפון הזה? וואי, אפילו בחוץ אין לי קליטה. מה זה הפלאפון הזה? אני רוצה להכין סלט ישראלי, זה כל כך טעים עם עגבנייה, מלפפון, מלח, לימון, פלפל, טעים מאוד. אני חושבת שכדאי להכין חמים. מה זה? חמים זה תבשיל עם בשר וירקות, פתחי אדמה, בישול. שמים הכל בסיר גדול ומבשלים באיזה 12 שעות ואז אוכלים. זה טעים, זה מאכל ישראלי קלאסי. מה עם חלב? אני אכין את המתכון של אמא שלי שאנחנו מכינים את זה כל יום שישי בבית וזה עושה ריח טוב בכל הבית. בסדר, אני הולך לקנות את זה מצרכי. כן! שלום, אין כבר חנות הארוחה. שלום, זה הולך בסדר, אבל אנחנו צריכות עוד כמה דברים מהסופר, בבקשה. אין זמן, יש לי קרבת, בית, פגישות. רציתי לעשות פילאטיס. לא פילאטיס, תלך לקופה של 10 מוצרים, זה יהיה לך צ'יק צ'ק. רגע, גם אני צריכה כמה דברים. אתה יכול בבקשה לקנות לי חסה, לימון ומיץ בננה. אחר הקבוצה של הספר מצבים. זה בסדר, אבל תודה. תודה. תודה אורי. ביי. כן? שלום אורי. הנה הדברים שאתה... תודה רבה, מה שלומך? אני בסדר. הקצב שלך על השולחן ואנחנו צריכים עוד כמה דברים. עוד דברים? כן. מה זה? תודה רבה. אורי, טוב שחזרת. אם אתה הולך לסופר שוב, אתה יכול לקנות לי... אני יודע. אני יודע. באריזה... אני יודע, באריזה של הסופר טנקר. נו, אורי. טוב, תודה. בבקשה. אני לא יודעת מזה, חזק מדי.
אני חושבת שאתה צריך עוד מים. אני אוכלת מים. אז תתני. טוב, ידעתי. תודה שבאתם לארוחה, אני ממש מתרגשת לערב הזה, ולחיים. לחיים! אני לא מכירה אותה. They're gonna do Michael. הנה הקוגליסטריות והחלה שהכנו. צריך להיכנס מהדלת. שלום, איך את נורא לך?